עשיתי, בדקתי למילים, ומרתי בול ולנגן, אני גם היה שם, דוד יהיה שם, כל החברים יהיו, אני מגבילה באמת את כולכם להגיע. חבר'ה! יש שגיע פעם בחודש, תעקבו אחרות לסכימים אחר. תודה. ביקה לביא, תשמע מה כתבתי לענת המדהימה, חברתי. אני מצאתי שלענת... חבר'ה, קצת שקט! אני מחכה. מה זה שרייניש? תשתקו. איפה ברוך שחר? פה, דני, פה, כולם פה יהודים. ענת חברתי הטובה, לא מצאתי בה, אלא בקושי שלוש תכונות. וואו!